יורי. שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, לא משנה מתי אתם צופים במפגשון הזה, אם במקרה אתם עושים את זה שבדילי מסוים, שיהיה לכם סבבי לגמרי. לי קוראים שי צבן, אנחנו בתרגול מספר 4, תרגול שהוא במיקרו-כלכלה, בעיקרון, או איך שלא תרצו לקרוא לו, אתם המנהלים, ואנחנו רוצים לדבר באופן ספציפי במפגש הזה על ביקוש. עכשיו, במונולוג הפתיחה אני אומר דבר מאוד ברור והגיוני, ואם זאת מקומם ליבי, אנחנו רוצים לצרוך כמה שיותר. התועלת השולית שלנו מצריכה חיובית, זה בעצם בסיס המודל. מה היצרן רוצה? להרוויח. מה הצרכן רוצה? לצרוך. עכשיו, הטענה הבסיסית אומרת שאנחנו עוסקים רק במוצרים שצריכה מרובה ככל הניתן מהם מועילה לאושר. מה שכמובן לא נכון בהרבה הקשרים בחיים, אבל אנחנו לא ניכנס לזה, אנחנו עדיין בפרדיגמה הכלכלית הקלאסית, בוא נאמר כך. ולכן, בחפוף להסתייגויות שאולי חלקכם מרגישים, אנחנו טוענים שהמטרה של הצרכן או פתרון בעיית הצרכן הוא לצרוך כמה שיותר בעיקרון, אבל בגלל שהכנסתו היא מוגבלת, הדיון נסב סביב בניית תמהיל המוצרים שמתאפשר במסגרת התקציבית, בחפוף למגבלת קו התקציב זה נקרא, שממקסם ערך, ממקסם עושר. עכשיו זה כמובן יהיה פתרון מתמטי די בסיסי, בעולם האמיתי קצת קשה לנו להתייחס לזה, אבל הלוגיקה היא יחסית ברורה, כן? אם אני יודע שיש בעולם רק שני מוצרים, וזה יהיה העולם שלנו בקורס, רק צ'יפס וקטשופ, אז כנראה שהיקף הצריכה שלי מהם יהיה איפשהו באמצע במסגרת קו התקציב, כי סביר להניח שלאכול קטשופ עם כפית זה לא הפתרון האידיאלי, וגם לא להיחנק מצ'יפס יבש. יחד עם זאת, וכפי שהצהרתי קודם, הקורס לא יעסוק במצבים שבהם אתה יכול להגיד, שייקה, אבל משלב מסוים, צריכה עודפת של סוכרים היא מזיקה. לנו לא יהיה כזה. כל הזמן נניח שהתועלת השולית, התועלת התוספתית, מצריכת מוצר מסוים היא חיובית, אבל פוטנציאלית היא הולכת ופוחתת, אנחנו רוצים איזשהו תמהיל, איזשהו איזון, ולמצוא אותו בעיקר מתמטית, זו המטרה. זה בעצם יגדיר לנו בעולם שלנו את בעייתו של הצרכן הכפוף לתקציב ומבקש לצרוך באופן שממקסם תועלת. עכשיו הרבה שואלים אותי, שייקה, מה תועלת? על מה אתה מדבר? אז תועלת זה מונח אבסטרקטי שאצלנו מוגדר בקורס וגם בקורסי בסיס בכלכלה ותורת המשחקים בתור פונקציה מתמטית מקומטת תקפה, שמתרגמת כל ערך או כל היקף תצרוכת ממוצר מסוים ליחידות של, אם תרצו לקרוא לזה יחידות עושר או יחידות תענוג או יחידות הנאה, על איזושהי סקאלה פנימית סובייקטיבית של היצרן. לשון אחרת, לפחות ברמה הכללית, לא כל הצרכנים עובדים אותו דבר, לכל צרכן יש פונקציה תועלת שונה, פוטנציאלית, ובחפוף אליה הוא פועל. לכן הדיון שלנו כאן הוא לא יהיה דיון משקי, הוא יהיה דיון צרכני. צרכן בודד, למשל עומרי רז, יגל, דניאל כהן, רוי לרמן, חן פררה, הם אלו שבה הגדרה יגדירו את תקציבם, יגדירו את טעמיהם המשתקפים מתמטית בפונקציה שקושרת בין הצריכה לערך הסטובייקטיבי, פונקציה תועלת. ואז כל הדיון הוא בפתרון בעיית מקסימיזציה, מיד נציג את זה בתרגילים. מעבר לזה, לפתרון המכני של בעיות אופטימיזציה תועלת בחפוף לאילוצים, יש גם כל מיני דיונים לגבי מושגים שקשורים לביקושים והקשר העקרוני שלהם לפרמטרים כגון הכנסה או מחירים, אנחנו נציג גם את זה. יש לא מעט שאלות תיאורטיות שמתבססות על הקשרים הללו באופן הרחב. אז הנה, עם זה אנחנו עובדים. אנחנו במערך השיעור, שימצא כמובן באתרים וכולי, אנחנו בעמוד 59 של מערך השיעור, ואני, מונולוג הפתיחה פחות או יותר אמר את מה שכתבתי כאן, אבל באופן כללי, אנחנו טוענים, שימו לב טוב, שבעולם עדיין יש שני מוצרים בלבד, X ו-Y, או Y ו-X. אם הצרכן מוציא את כל הכנסתו על מוצר Y, אזי בהינתן שאנו מגדירים את המחיר של Y בתור PY, היקף הצריכה המרבי מ-Y יהיה I חלקי PY. אם ההכנסה שלי היא 1,000 שקלים, ומחיר Y הוא 10 שקלים, לכל היותר אוכל לצרוך 100 יחידות מ-Y, נקודת חיתוך עם ציר ה-Y בהקשר הזה, היקף צריכה מקסימלי מכל מוצר,
וסכום ההכנסה הכולל, אפשר להגיד הכנסה פנויה, אבל פשוט נגיד הכנסה, אינקאם זה לא השקעה, אל תתבלבלו עם מקרו-כלכלה, אינקאם חלקי מחיר המוצר, זה לא אומר שהצרכן יבחר להיות פה, לא כולם, אפרופו הדוגמה מקודם, רוצים לאכול קטשופ עם כפית, חלקנו רוצים איזשהו תמהיל של שילוב בין המוצרים, אבל עקרונית, מתמטית, זו נקודת מקסימום היקף התצרוכת האפשרי לצרכן הנבחן מ-Y, בהינתן מחירו של Y, המסומן PY, וגובהה של ההכנסה. אותו דבר לגבי נקודת החיתוך עם ה-X, המתקבלת על בסיס הפרופורציה הפשוטה של בין ההכנסה לבין מחירו של X, nicely done ו-nicely done. אנחנו גם יכולים לייצר כעת את קו התקציב, שהוא הקו, וזה תמיד יהיה קו, ולא עקום, ולא כמור, ולא כאור, קו לינארי, המתאר את הקשר בין היקף התצרוכת האפשרי מן המוצר Y, בכפוף להכנסה ולמחירי המוצרים המתוארים על ידי הפרמטרים הללו. כי Y בעצם אומר Y שווה נקודת חיתוך עם Y, שזה מקסימום Y, שזה סכום ההכנסה חלקי מחיר Y, פחות יחס המחירים כפול X. לא ניכנס כרגע להוכחה, אבל זה די טריוויאלי באופן עקרוני. עכשיו, אנחנו טוענים כאן ללינאריות, כי בשונה מעקומת התמורה, אנחנו מדברים על צרכן שניצב בפני מחירים קבועים. אנחנו לא מדברים על תפוקתיות ייצור, על הקצאות, על תפוקה שולית פוחתת, לא. אני צרכן, אני יכול לקנות קטשופ ב-10 שקלים לבקבוק, או שקית צ'יפס ב-12 שקלים לשקית, וישחקו הנערים לפניי בהינתן הפרופורציות הללו. לכן באופן כללי וללא חריגים, קו התקציב תמיד יהיה מנקודת ראותו של הצרכן הבודד שבו אנחנו עוסקים בקורס הזה, קו לינארי עם הנוסחה הזו. עכשיו, זה לא המיין אישו. המיין אישו הוא להבין מעבר להגדרה מאוד מכנית מתמטית של הקו, איפה הצרכן יבחר להימצא עליו. איפה אתה? אתה פה? לא, אולי אתה פה. אולי אתה פה. עכשיו, כדי לדעת את זה, אני צריך לדעת מה פונקציית התועלת, אז תכף נגיע לשם וגם נמחיש את זה גרפית. בינתיים, מה שכן חשוב לי שנדע, שאם חן פררה רוצה להיות מעל קו התקציב, אז התשובה שלנו היא, חן, אתה לא יכול. אני יודע שאתה רוצה, אתה לא יכול. זאת אומרת, בוא נראה אותו, הנה חן, בסדר? בוא נעשה. הנה, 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 בתיאוריה זה יפה, הנה, in front of text, הנה, חן, זה אתה. אתה רוצה? אתה יכול להיות פה, אין בעיה, חן, תהיה פה. אתה רוצה להיות בקצוות? אין בעיה. אתה מאוד אוהב לאכול קטשופ עם כפית? אין בעיה. אם אתה רוצה, למרות שזה סאב-אופטימל, אתה יכול גם לבחור להיות מתחת לקו התקציב ולא למצות את כל ההכנסה, אנחנו נניח חבר'ה שזה לא קורה. כי במודל המיקרו-כלכלי שבו אנחנו עוסקים, אין חיסכון, אין השקעה לעתיד. יש לך כסף, אכול ושתו, כי מחר נמות. בהינתן העובדה הזו, בהינתן שאין חיסכון, השאלה היא רק איך להקצות את התקציב הנתון. אני תמיד אומר לסטודנטים שאומרים לי, תשמע שייקה, או סטודנטיות, שייקה לא נשמע לי הגיוני כל המודל הזה, אני אומר, תחשבו על עצמכם בגיל נורא צעיר, שכל מה שיש לכם זה דמי כיס. אתם בזבזים אותם, אתם הולכים למכולת, שואלים אותו, לא יודע אם אתם בגיל שלי, כנראה שלא, אתם יותר צעירים. מה יש לך בשקל? אומר לך, יש לי מסטיק כזה, מסטיק כזה. אתה בונה תמהיל, ככה אתה עובד. ככה חן פררה עובד. אבל הוא לא יכול לקנות יותר ממה שהתקציב מאפשר לו, הוא לא יכול לרשום, הוא לא יכול לקחת הלוואה, אין לו כרטיס אשראי. עכשיו, בואו נלך לכאן, את ההסבר הבסיסי הזה אני כמובן ציינתי בצורה מלאה, כולל ההסתייגויות, וזה הניסוח הפורמלי של הבעיה. הבעיה בפניה, ניצב הצרכן, היא הרצון לדרוש או להוביל לביקוש מהמוצרים שעונה על מגבלת התקציב, כי אי אפשר מעל התקציב להנחתנו מחד, וכל סטייה ואי מיצוי התקציב היא לא ממקסמת תועלת בהגדרה, כי אין חיסכון, ולמקסמת התועלת מבחינת תמהיל המוצרים שממצא את התקציב בחירה, בתמהיל המוצרים, המייצר תועלת מקסימלית לצרכן, בכפוף למגבלת התקציב, וכמובן פונקציית התועלת וכן הלאה. טוב. יאללה שי, קירוץ איתנו, אתה כבר בערך 13 דקות מלהג, איך נראית שאלה? אני בא למבחן, מה אני עושה?
אז קבלו. הסוג הראשון של השאלות, אלו הן שאלות מאוד מתמטיות, מאוד טכניות, שיש מאחוריהן היגיון כלכלי, אבל בואו, זה פתרון בעיה מתמטית לגמרי. נותנים לי את פונקציית התועלת של הצרכן. לא אומרים לי, בוא תחשוב, מה זה אומר? לא, זו פונקציית התועלת. מספר יחידות ההנאה, העושר, החיוכים, הסיפוק מהחיים של הצרכן, אופיינו ברמה האמפירית, לא יודע איך, בתור שלושה שורש של הכמות הנצרכת מ-X כפול הכמות הנצרכת מ-Y. אז אני אתן כאן כותרת לשאלות האלה, בכוונה התחלתי מהסוף, כי אני דווקא מתחיל מהמכניקה, ואז נלך להבנה, פתרון טכני או מספרי של בעיית הצרכן, מקסום תועלת וכפוף לתקציב. זה מה שנקרא טייטל העל. אז זוהי פונקציית התועלת, בסדר, זה מצוין כי אני חייב לדעת אותה, כדי לדעת איך אני ממקסם את התועלת, אז אני צריך לדעת כיצד הפונקציה הזו בנויה. דבר נוסף שאני צריך לדעת, זה מהי מגבלת התקציב. אז אני לרגע מדלג על ההגדרות היבשות האלה, מגבלת התקציב פה דורשת ידיעתם של שלושה ערכים במקרה הכללי. המחירים של X ושל Y, או לפחות היחס ביניהם, וסכום ההכנסה הכולל, המסומן באות I, לא מלשון investment חלילה, אלא בקונטקסט הזה מלשון income. שימו לב את ההערה שאמרתי קודם בעל פה, ציינתי פה גם בכתב, ואולי יש מקום להדגישה. המודל מניח שהצרכן מוציא את כל הכנסתו על המוצרים X ו-Y. אם אני לא מניח את זה, אז יש לי בעיה. כן, צריך לבדוק גם מה התועלת, מחיסכון ומה העדפות הזמן, יש מחקרים על זה, אנחנו לא נכנסים לשם. ולכן, בכפוף להנחות הסטריליות הללו, והפרמטרים הבסיסיים, PX, מחיר X, PY, מחיר Y, תקציב, כספי ופונקציה תועלת, אומרים לי, במצב של שיווי משקל, הצרכן יצרוך כך וכך. זה שיש פה טענות זה מאוד יפה, ואני כמובן רוצה לענות ולהתאים למבנה השאלות, אבל כמובן שתכלס, שאלה כזו אנחנו פותרים מבחינה לוגית, על בסיס זיהוי הכמות המאפטמזת תועלת של X ושל Y, וצריך את התהליך המכני לטובת העניין. עכשיו, בגלל שיש לי פה פתרון של בעיית קיצון בכפוף לאילוצים, ואני לא רוצה להתחיל לעסוק, כי אני לא מתמטיקאי, אולי חלק מכם מהנדסים וכאלה, אבל אני ממש לא, אז אני לא רוצה להתחיל לעבוד עם לגרנג'יאנים וכאלה, אנחנו נציג את המקרה הנפוץ המקובל בקורס לפונקציה תועלת, ועל בסיסו נאפיין את המשוואה המגדירה את הפתרון, סליחה, האופטימלי. למה הכוונה? באופן עקרוני אתם תגידו, שי, מה? כל פונקציה יש לה אופטימום אחר, יש לה נקודת מקסימום אחרת, כשאני גוזר עם לגרנג'יאנים ועושה נגזרות חלקיות ואילוצים. צודקים, אבל אין כאן עניין של קורס מתמטי פרסה, לכן לוקחים איזשהו מבנה מקובל של פונקציית תועלת, ובכפוף אליה של מספר כפול שורש XY, אז אנחנו טוענים שהפתרון עובד כך. אני בכוונה מדלג, כי אני רוצה לפתור את הבעיה, במקרה הכללי, ואם אדע זאת, כמובן שאוכל להתייחס לטיעונים בצורה מלאה, אז הנה. הניסוח הפורמלי, המתמטי, של הבעיה בפניה ניצב הצרכן, כי אמרתי את זה קודם במילים, אבל יש כאלו שאוהבים את ההצגה הזו, היא מקסם לי את ה-utility, את הערך של פונקציית התועלת, במקרה שלנו, שלושה שורש XY. מקסם לי את ערכה, subject to, בכפוף למגבלת התקציב, שלמעשה קובעת שהצרכן יוציא את כל הכנסתו, כל הכנסתו המסומנת I, על המוצרים X ו-Y. ואם הצרכן מוציא את כל הכנסתו, לא פחות מזה, גם אי אפשר יותר, על המוצרים X ו-Y, הרי שהיקף ההוצאה שזה אל ההכנסה צריך להיות P של X, המחיר של X כפול היקף הצריכה מ-X, PX כפול X זה כמה יחידות X אני צורך וכמה עולה ל-X, ועוד PY כפול Y. זה כמובן מופיע גם פה
למטה. עכשיו, זה רק הניסוח הכללי. בדרך כלל לא שואלים אתכם על הניסוח הכללי, אלא בהצבה ובנתונים מספריים מאוד ברורים. אז אני מציב את מה שאני יודע. במקרה שלנו, אמרו לי, פונקציית התועלת, היוטיליטי מ-X ומ-Y, כנתון, היא שלושה שורש של X ו Y, X כפול Y, that is. Subject to, איך מופיעה מגבלת התקציב, אמרנו, ניטול את המחיר של X, שנתון בשאלה מפורשות כשלושה שקלים, כפול הערך של X, המייצג את מספר היחידות המבוקשות מהמוצר הזה, ועוד 6, שהוא המחיר של Y, כפול מספר היחידות הנצרכות או המבוקשות מ-Y, שהוא האות Y, כל זה צריך להיות שווה ל-3,000, שזה סך ההכנסה, כי אנחנו מניחים מיצוי של מגבלת התקציב ללא השפעות של חיסכון. עכשיו, שלא תתבלבלו, ה-X'ים וה-Y'ים פה, X קטן או X גדול, לפעמים אתם רואים את זה כך או אחרת, אני לא מקפיד על זה, אני יודע שהמתמטיקאים או בעלי הנטייה המתמטית מביניכם מתפחלצים מזה קצת, אבל אצלנו בקורס אני מרשה לעצמי לפעמים להיות קצת רשלן, X זה X ו-Y זה Y, בין אם האות היא קטנה או גדולה. אוקיי. ועם הדבר היפה הזה, אני אומר, אוקיי, שי, זה רק הניסוח של הבעיה. תמקסם לי את הפונקציה הזו עם התקציב הזה בעת הנחת מיצויו. איך אני פותר? אז כל בעיית קיצון פותרים אחרת, כלומר מבחינת התוצאות האפשריות הנובעות מהפיתוח והבדיקה של סוג נקודת הקיצון וכן הלאה, בוט, אנו נעסוק ברמה החישובית, לא ברמה התיאורטית, כי ברמה התיאורטית יכולים לתת לכם כל פונקציה שהיא ולהגיד מה דעתכם, מה היא עושה, מה היא משקפת, אבל ברמת הפתרון המתמטי של הבעיה, ברמת האופטימיזציה, ברמת כמה X וכמה Y יוביאו למקסימום של utility של ערך מטרה U, אנו נעסוק בעיקר במצבים שבהם תצורת פונקציית התועלת היא שורש XY כפול איזשהו מקדם פוטנציאלי. במצבים כאלו, אם תרצו A כפול שורש XY, מספר כפול שורש XY, כאן זה שלושה שורש XY, הנקודות המגדירות את היקף הצריכה מכל מוצר המוביל לאופטימום תועלת, ואתם צודקים שאני לא מוכיח את זה, מי שרוצה ככה בשעות הפנאי לפתוח בני גורן שיהיה לו באהבה, הן X, היקף הצריכה מ-X, שווה לסכום ההכנסה I חלקי 2 פי X, ו-Y שווה לסכום ההכנסה חלקי 2 פי Y. כלומר, בלי להוכיח מתמטית, זיהיתי פונקציה תועלת כזו, אני זוכר, וזה אגב די הגיוני, I חלקי 2 פי X, I חלקי 2 פי Y. חצי הכנסה פה, חצי הכנסה שם, יעני, לא באמת, אבל תיאורטית, למי שרוצה לדעת למה זה I חלקי 2, כדי לדעת באמת צריך לבוא ולפתור את הפיתוח המלא. טוב, אז אם אני יודע שזה I חלקי 2 פי X ו-I חלקי 2 פי Y, אז אני יכול להציב שי, זו לא בעיה גדולה, למרות שאתה רשלן וסימנת את זה כאן כ-X קטן, ה-I הוא ההכנסה, ההכנסה נתונה כאן כ-3,000, חלקי 2 קבוע מתמטי בפיתוח של מקסום פונקציה תועלת מהטיפוס הזה, 2 כפול פי X שהוא 3. אז אני רוצה לצרוך 500 יחידות מ-X. המחיר של Y הוא כפול, הוא 6 שקלים. מעבר לזה, יתר רכיבי הנוסחה זהים לחלוטין. ה-I, ההכנסה, היא אותה הכנסה, 3,000, השניים הוא קבוע מתמטי בהגדרות, והמחיר הוא 6, אז אני צורך 250 מ-Y. ואולי המילה צורך היא לא מדויקת, אני רוצה לצרוך. הביקוש מבחינתי, בסוף זה מאוד תלוי גם בהצטלבות עם ההיצע, אבל בהינתן שאלה המחירים כרגע, זו הכמות שאני רוצה, זה האופן שבו אני כצרכן שואף למצות את הכנסתי. אני יכול למצות את הכנסתי בתמהילי מוצרים רבים אחרים כמובן, אבל זה לא יהיה ממקסם תועלת שזו המטרה שלי. אז המסקנה שלי ברמה מאוד מכנית, אחרי שבסך הכל אתם אומרים לי, שייקל, למה כל הניסוח המתמטי? פשוט תגיד X ו-Y.
אין בעיה, אבל אני חייב לפתוח לכם טיפה את הראש שלא נהיה טוקים, ולהבין שבמקרה הכללי אנחנו צריכים לפתור פה בעיית נקודת קיצון מלאה, בחפוף לאילוצים, עם כל התהליך, וגם אם אתם לא תדרשו לזה בעומקים מתמטיים חדוואיים בקורס, אי אפשר לשחרר אתכם לאוויר העולם ולהגיד, אז זה תמיד ככה, כי זה קשקוש. אני יודע שרבים מכם לא רצו להגיד את זה בכלל, אבל אם היה מישהו אחד כזה, אז כל המציל נפש מישראל וכו'. אז הכמות המבוקשת בשיווי משקל, כלומר במצב סטטי או לאורך זמן, היא 500X ו-250Y, וכל טענה שתאמר אחרת נשללת על פי נתוני השאלה הללו. בואו נעלה למעלה רק נוודא שבאמת סימנתי נכון, ולא היה איזושהי, לא היית איזושהי פלטה. כן, 150 לא, הוא יצרו 500X, 250Y זה כן נכון, סך תועלת הצרכן היא 800, או, איך אני קובע מהי סך תועלת הצרכן? לא יודע אם הספתי את זה פה, כן. כדי לבדוק מה התועלת, כל מה שאני צריך לעשות בעולם הזה, זה להציב בפונקציית ה-utility את ערכם של x ו-y. אז קיבלתי את זה, סגרתי את הסיפור, התועלת היא 1066 במקרה הזה, אני כמובן לא סתם מחבר את הצריכה כדי להגיע לתועלת, אני לוקח את היקפי הצריכה ואני מציבם בפונקציית התועלת. אז רגע שי, ממעוף הציפור אתה בעצם אומר, אם יש לי פונקציית תועלת מהטיפוס שורש xy, זה i חלקי 2px ו-i חלקי 2py, יש לי כמויות, סגרתי, אני יודע ויודעת שזה לא מתאים למקרה הכללי, אבל זה המקרה החישובי שלנו, וזה nicely done. בנוסף אני יודעת שאם אני רוצה את התועלת, אני מציבה את הכמויות הללו של היקף הצריכה האופטימלי. בפונקציית התועלת הוא מקבל את תוצאה במונחים של ערך סובייקטיבי. לגבי לגבי וולפרם אלפא המתוק הזה, זה מן הסתם לא רלוונטי לכם במיוחד, כי אין מבחן בית או משהו כזה, בוט, באופן כללי, למי שככה מחובבי הז'אנר, יש ממש מחשבונים, גם כנראה יש עוד כמה, אבל וולפרם אלפא מאוד מוכר, שאשכרה אפשר לנסח לו את בעיית הקיצון, והוא מראה את הפתרון בצורה מתמטית מלאה, גם במקרים שבהם בא למישהו לבדוק איזושהי פונקציה אחרת. אז ממש מגדירים את זה בסינטקס טבעי, מקסימום, של 3 כפול סקוורט, סקוור רוט של xy, זה כמו 3 שורש xy, סאבג'קט 2, ומגדיר את המגבלה של התקציב, מאוד נחמד, מאוד קלאסי, יפה. אוקיי. ועכשיו אני עובר לשאלות קצת יותר תיאורטיות. בסדר? עד עכשיו זה היה מאוד מכני. אני רוצה אופטימום, יש לו נוסחה, אני מציב בו, מוצא תועלת. רוב השאלות העקרוניות הן יותר שאלות הבנה, בהינתן הקונטקסט של הקורס שיותר כלכלי מאשר מתמטי עמוק או חצי עמוק, אז בואו נראה. ואני אעט את הקצב כי עד עכשיו זה היה מאוד מכני. הנה נוסחה, הנה נוסחה, הנה אני מציב, הנה אני מציב, זה התוצאה האופטימלית. גם אם לא הבנתם כלום משטף הדיבור שלי, אתם יכולים לפחות ברעיון להגיד, אוקיי, הוא הראה נוסחאות, אני אסכם לי אותן לפני המבחן, ולא תהיה לי בעיה לפתור שאלות מתמטיות מהטיפוס הזה. אין פה באמת שום דבר. דווקא ההבנה התיאורטית היא החשובה, ובאופן לא מייצא, כי אני לא בודק בחינות, אני יכול להגיד שבדרך כלל גם שם הקושי או הבלבול המסוים, אז בואו נתמקד בזה. טענה אחת אומרת, קו התקציב, מה אתה בכלל? והאם אתה מתאר את אוסף סלי המוצרים, מצרכים, שרכישתם איננה אפשרית. עכשיו, זה כמובן תמונת נגטיב של האמת, נכון, guys וladies? קו התקציב מראה את תמהיל הצריכה או את תמהיל הביקושים האפשרי במגבלת התקציב. חזרתי כאן על הרכיבים של התרשים, סתם כדי שיהיה לכם עוד דגש, אבל המשפט הזה הוא המרכזי. אני אולי אעדים אותו. קו התקציב מתאר בהגדרה את גבול אפשרויות הצריכה האפשרית דווקא. זה הגיוני. כמובן שניתן לנסח שאלה כזו באופן שיהפוך אותה לנכונה. למשל, קו התקציב מתאר סלי מוצרים שצריכה גבוהה מהם איננה אפשרית. במובן גרפי, כלומר מימין ולמעלה.
אפשר אולי לחדד את הניסוח, וזה הכיוון. כמו שציינתי קודם, אני מדגיש גם כאן, מי שרוצה להיות מעל קו התקציב, כמו חן פררה, לא יכול. ומי שבוחר להיות מתחתיו, בהנחות הקלאסיות של תועלת, שולית, עולה, הוא טמבלולי, הוא פועל באופן לא רציונלי. כי אין לנו אלטרנטיבה, כן? תחשבו על זה, עוד דרך אגב לחשוב על זה, כי קשה לנו ברמה האישית, לפחות לי, לחשוב על מצב שבו אני חוסך לעתיד בתור כזה שלא מניב ערך, אבל תחשבו אולי לחלקכם בעבודה, אולי יש תקציבים, כל מיני מוסדות ממשלה כאלו, תקציבים שנעלמים אם לא מנצלים אותם, בסדר? קורה לפעמים בצבא או בעוד מקומות, באקדמיה גם בחלק מהמקרים. במצב כזה, לי לפחות מאוד קל להסביר או לפחות להבין שלא לנצל את התקציב, זה יהיה מטומטם. מה אני עושה כשנסגר את שנת תקציב? אני קונה כל דבר אפשרי, קונה תוכנות, מנסה טסטים, פיילוטים על כל מיני דברים. אז רגע שי, מקסימום תצרוכת פוטנציאלית, זה קו התקציב, הוא קצת מזכיר עקומת תמורה, רק שכאן אנחנו לא מדברים על מי מייצר, אלא על היקף הצריכה. מעל אי אפשר, מתחת, זה לא יעיל, זה לא ממקסם תועלת, אף פעם. אוקיי. טענה שתיים היא טענה קצת יותר מתאה, מתאה במובן של מספר הטעויות של הסטודנטים שדיברתי עליהם עליה, קו התקציב מתאר את סלי המוצרים שרכישתם רצויה לצרכן במידה שווה. עכשיו זה קשקוש היום ונורא. למה? כי יש הבדל עצום בין מיצוי תקציבי, שזה קו התקציב, לבין מקסום תועלת. בהגדרה, קו התקציב אומר מה אתה יכול לצרוך, יכולה במגבלת התקציב. אבל כל הקטע הוא לבחור בנקודה הספציפית מבין אפשרויות מירביות אלו שימקסם את התועלת. זה כל הקטע של פתרון בעיית הצרכן בכפוף לאילוץ התקציב. אז האם קו התקציב מתאר סלים שהצרכן אדיש ביניהם? מה פתאום? הוא רק מתאר סלים שעלותם שווה. זה הכל. קו התקציב אומר מה אפשר לעשות עם הכסף. מה כדאי? מה רצוי? זו פונקציה של טעמים אישיים, ולעולם לא נוכל להכריע רק על פי ידיעת קו התקציב, מי מהנקודות עליו רצויות יותר או פחות. בסדר? זה מאוד חשוב. וציינתי את זה כאן באדום מעבר להסברים המורחבים. קו התקציב הוא סלי המצרכים שעלותם זהה, לא תועלתם, עלותם. והוא ממצא לפיכך את מגבלת הכנסת הצרכן. לא ניתן לומר שהתועלות של הסלים על מגבלת התקציב, על קו התקציב, זהות, משום שזהות תקציבית איננה זהות בתועלת או בערך הסובייקטיבי המיוחס. Nicely done ו-nicely done-it. אוקיי. אם זה בסדר, אני אלגום לי. טעם לוואי. ונעבור לשלוש. קו התקציב יורד משמאל לימין. כן. מכיוון שכדי לרכוש עוד ממוצר מסוים, צריך לוותר על כמות כלשהי מהמוצר האחר. כן. שוב, קו התקציב אומר שאם אני עליו, כלומר ממצא את התקציב שלי, רכישה עודפת ממוצר אחד, זה ויתור על מוצר אחר. התחלופה הזו, הצורך בוויתור, לא מתקיים אם אני מטומטם ונמצא מתחת לקו התקציב. אבל אם אני ממצא את הכנסתי, אני חייב לזוז למעלה ולמטה, אני חייב לוותר על משהו אחד כדי לצרוך יותר האחר. אז כמובן שהטענה הזו נכונה על גבי קו התקציב או בתנועה עליו. טענה ארבע אומרת, קו התקציב מתאר סלי מצרכים שרכישתם ממצה את הכנסת הצרכן. דעתי תחנו את זה. תשובה נכונה. חמש מצחיק אותי. שיפוע קו התקציב הוא חיובי. לא, הוא שלילי. אתה ממצה את התקציב, אתה רוצה יותר ממוצר אחד, ויותר ממוצר אחר. שש, שיפוע קו התקציב משקף את המידה
שבה הצרכן יכול להמיר מוצר אחד במוצר אחר. שייקה, מה זה המרה? שוהדה המרה. Fair enough, אני מקבל את הטרוניה לגבי הניסוח, אבל בהקשרנו, המרה בגדול אומרת, בקונטקסט הזה, החלפה. אם אני מוותר על יחידת X, כמה Y נוספים אני יכול לצרוך? אם אני רוצה עוד יחידת X, על כמה יחידות Y אני צריך לוותר? התחלופה, ההחלפה בין X לבין Y, שמשתקפת בשיפוע קו התקציב, נקראת יכולת ההמרה, אז גם אם המושג פחות נעים לאוזניכם, כך לפחות היה היסטורית, זו המשמעות והטענה נכונה לפי פרשנות זו. שבע, ואני רוצה לרגע לעמת אותו עם ההגד שאת ערבים, שם פה בסוגריים, שימו לב להבדל בין טענה זו לטענה 2 שהייתה קונטרול V. רגע. הנה. הבדל קטן, לפעמים כשקוראים את זה מהר בבחינה וכולי זה מבלבל, אבל שבע אומר, כל הסלים הנמצאים על עקומת אדישות הם סלי מוצרים שרצויים לצרכן במידה שווה. עכשיו, בעוד שקו התקציב זה משהו שמאוד קל לתפוס בחושים, אתה אומר, יש לי 3,000 שקל, אני יכול או את זה או את זה, יש החלפה מסוימת ביניהם לפי יחס מחירים, אוקיי, fair enough, אני מבינה. אבל מה זה עקומת אדישות? מה זה עקומת התועלת? וזה אגב מרחב התועלות. אז אנחנו אומרים את הדבר המאוד נחמד הבא. כשאני אומר עקומת אדישות, זה כמו להגיד בינינו, עקומה שוות תועלת. מה זה שוות תועלת? נניח שאני בא ונותן לכן פררה, 10 יחידות X, 20 יחידות Y. הוא אומר, וואלה שייקה, מה זה תודה? אני שמח, יש לי 3 שורש, 10 כפול 20 יחידות של שמחה. ואז אני אומר לו, תגיד, חן, את האמת עכשיו, זה הסל היחידי שיכול לשמח אותך ברמה הזו? הוא יכול להגיד לי לא. אם אתה תיקח לי כמה מוצרים מ-X, אבל תפצה אותי בעוד כמה וככה מוצרים של Y, אני אשאר על אותה תועלת, ולהפך. כלומר, בגלל שאנחנו תמיד מניחים שהתועלות השוליות הן חיוביות, תמיד, היפותטית, עזבו כרגע מעשית, היפותטית, ברמת הרווחה האישית הנתפסת של הצרכן, אתה יכול, הוא יכול, להגיע לאותה רמת רווחה דרך כמה סוגי תמהילי מוצרים. הם יהיו בתקציבים שונים דרך אגב. אבל יש כמה דרכים להגיע לרמת תועלת נתונה. וזה הרעיון בעקומה שוות תועלת שנקראת עקומת אדישות. שבאופן כללי, אם תשימו לרגע בצד את מגבלת התקציב, אני יודע שזה קשה, כי אנחנו כבר כל כך אוהבים את זה ביחד, אבל אם תשימו ביד את העניין של מגבלת תקציב, ורק תגידו, האם קיים תמהיל אחד ויחיד בעולם שיוביל אותי לתוצאת תועלת נתונה? התשובה היא לא, יש אין סוף. אני אקבע איזה פיצוי אני צריך במונחי יחידות Y נוספות כדי לפצות על אובדן יחידות X או להפך. שאלה. בבקשה. אם יש, כמו שאמרת, הרבה אופציות לתועלת מבחינתי אפשריות, ואני נמצא על עקומה של צריכה מקסימלית, אוקיי? איך יש רק נקודת השקה אחת? או, יש הרבה אפשרויות שמובילות לאותה תועלת מבחינת תמהילי מוצרים. כשאני אומר אפשרית בהקשר הזה, בכוונה הדגשתי, אני לא אומר שכולן מתאפשרות במגבלת התקציב. אני אומר, אם תשים בצד את הנושא התקציבי, וזה קשה, אני יודע, כי אנחנו בראש שם, אבל אם תשים בצד את מגבלת התקציב, בהגדרה יש הרבה מאוד סוגי תמהילים שיובילו אותך לאותה תועלת. אני שואל שאלה אחרת. האם יכולות להיות עם אותה כמות צריכה, מספר יותר מכמות, יותר מאחד, מספר של תמהילי צריכה?
אבל השאלה היא מה יהיה הכי מיטבי בהינתן מגבלת התקציב. יכול להיות שיש לי כמה מיטבים, כמו שאתה אמרת. עם אותו תקציב, כמה מיטבים. למה יש רק נקודת השקה אחת? זה גם כאילו, חשבתי את זה תוך כדי, הרי יכול להיות לי מצב שבו אני יכול לצרוך שני X ושלושה Y, ואני אהיה מרוצה מזה במידה מיטבית, בדיוק כמו שאני אהיה מרוצה משלושה Y ושני X, ושניהם יהיו על עקומת הצריכה המרבית. זו שאלה יפה, וזה מאוד תלוי במבנה המתמטי של אותה פונקציה תועלת, נכון? אבל הנקודה שלנו היא, וזה מתבטא גם בפונקציה שאנחנו מדברים עליה, שבדרך כלל אנחנו מניחים שאומנם התועלת השולית היא חיובית, אבל היא גם פוחתת. אז אם היא גם פוחתת, אז בהגדרה התוספת שתצטרך על כל ויתור שולי מ-X, מבחינת פיצוי במונחי יחידות Y נוספות, ילך ויגדל. יש לזה משמעות תקציבית, ולכן בסוף אתה תגיע לאופטימום אחד. האם אתה יכול להגיד, שי, אבל אני יכול להראות לך, אני אבנה לך עכשיו פונקציה תועלת לינארית לצורך העניין, אני אבנה לך, ואתה תראה שוואלה, יש לך כל קו התקציב הוא באותה מידה של אילות, סבבה? אבל זה לא עונה להגדרות הבסיסיות שאנחנו דנים בהן. יפה, הערה נכונה. ויש אגב מקרים כאלו, בקורסים מתקדמים בכלכלה, או קורסים לכלכלנים פרסה, אז נותנים כל מיני אופציות, פינתיות, מצב שבו זה באמת מוביל לצריכה רק של Y וכן הלאה. אוקיי, אז נחזור לרגע לעניין, וזו ההצגה הגרפית של הדברים. בהנחות שלפיהן אנו פועלים, כפי שציין חן בצורה מאוד יפה, כל עקומת תועלת כאן מייצגת את הנקודות, את המעילי המוצרים שמניבים, תועלת זהה לנקודה השרירותית שאני סימנתי בכחול. כלומר, בלי הגבלת כלליות, בלי קשר ליעילות, אם זו נקודה שמניבה תועלת מסוימת, בהגדרה קיימות נקודות נוספות שמניבות את אותה תועלת בכמות נמוכה יותר של X וגבוהה יותר של Y, או גבוהה יותר של X ונמוכה יותר של Y. הקטע הוא שאנחנו לא סתם רוצים עקומה שוות תועלת, אנחנו רוצים את אותה עקומה שוות תועלת שהיא הגבוהה ביותר האפשרית. לכן, מבחינת המבנה המתמטי והנחות היסוד של הפונקציות והתועלת השולית הפוחתת שמלוות אותנו בקורס, אנחנו אומרים שעקומת עקומת האדישות הגבוהה ביותר שמסוגלת לחתוך למצות את מגבלת התקציב, היא זו שתיבחר. הייתי רוצה לצורך העניין להימצא למשל על עקומת האדישות הזו, U4, או אם תרצו, U של חן פררה. אבל אני לא יכול, כי לפי מגבלת התקציב של חן פררה, אני לא חותך. אני יכול להימצא על נקודת עקומת האדישות U2, ולמשל, לחתוך את קו התקציב בנקודה הזו, או בנקודה הזו, אם הייתי ממשיך טיפה את ה-U. אבל הנקודות האדומות בהגדרה אינן מיטביות, כי קיימת עקומת אדישות אחרת, גבוהה יותר, שהיא כן חוצה את מגבלת התקציב. כמובן שאם הייתי עושה את הסרטוט הזה בצורה של מפה עם הרבה יותר עקומות כאלה, הייתם רואים שבהגדרה עקומת האדישות הגבוהה ביותר, בהנחת התצורה המתמטית או הגרפית הזו, שמסוגלת לגעת במגבלת התקציב, והיא חייבת לגעת במגבלת התקציב, אחרת היא לא ממצה את התקציב, שזה לא הגיוני, זו העקומה U3 בהגדרה. אז, האם, חזרה לטענה, האם כל הסלים הנמצאים על עקומת האדישות של הצרכן, הם סלי מצרכים שרצויים לצרכן, במידה שווה, מבחינת הניסוח הכוונה היא שאם אתה נוטל עקומת אדישות, לא את כל עקומות האדישות בעולם, נביט רק על עקומת אדישות מסוימת. מה ההגדרה שלה? ההגדרה שלה היא אוסף הנקודות שכולן, כולל כולן, מובילות לתועלת זהה. זה לא אומר חס וחלילה שהתועלת היא אופטימלית מיטבית, או שאחד הסלים על גבי העקומה הזו, זה הפתרון לבעיית הצרכן. לא. אבל כל הסלים האלו מייצגים תחלופה ששומרת על אותה רמת תועלת. אני כמובן רוצה את הגבוהה ביותר, אבל זה לא הדיון כאן. הבנתי, שי. זאת אומרת, דרך אגב, ברמת ניסוח, אם אתם רוצים, אני יכול ככה לחדד את זה ולומר, כל הסלים הנמצאים על עקומת אדישות מסוימת,
רצויים לצרכן במידה שווה, זו לצורך העניין הכוונה, כי אמרו עקומת אדישות ביחיד ולא ברבים, וכל אחת מהעקומות הבודדות שתראו כאן, מייצגת את אוסף הנקודות שמניבות תועלת זהה בהגדרה. אגב, לפעמים נהוג לקרוא להם אשות, עקומות שוות תועלת. מוריה שואלת, חצי שנייה אני איתך, מוריה שואלת, לא הבנתי איך אין הבדל בתועלות, אבל יש אחת אופטימלית. שאלה מצוינת, ודאי שיש הבדל בתועלות. U2 זה יותר מ-U1, ו-U3 זה יותר מ-U2. אבל על גבי אותה עקומה, תביטי רק על U1, כל הנקודות כאן מניבות את אותה תועלת. התועלת לא אופטימלית. כל הנקודות כאן מניבות את אותה תועלת. התועלת לא אופטימלית. כל הנקודות כאן מניבות את אותה תועלת, אבל רק אחת מהן אפשרית. בסדר? אז U3 היא העקומה בעלת התועלת הגבוהה ביותר, שעדיין אחת מהנקודות שלה אפשרית במגבלת התקציב. כן, אני איתך. U2 מראה לך, האמת גם U1 מראה לך שבנקודה מסוימת, האמת בשתי נקודות מסוימות של התנגשות בין פינה לבין העקומה, יש תועלת, אז למה זה למשל מצב לא אפשרי? זה די מתאר את אותה סיטואציה שמקודם שאלתי אותך לגביה. שים לב טוב, האם אתה מסכים איתי שהנקודה הכחולה הזו יותר טובה מהנקודה הכחולה השמאלית? כן. האם אתה מסכים איתי שהנקודה הכחולה הזו יותר טובה מהנקודה הכחולה שלפניה השמאלית? כן, אבל אני לא מסכים. אז אוטומטית לא, אז אוטומטית... אוקיי, כי הם שבוע, אוקיי, הבנתי. אז בהגדרה, הנקודות האפשריות שבהן עקומה יהיו נחתכת עם קו התקציב, שהן לגמרי נקודות אפשריות, מניבות תועלת זהה לנקודה האמצעית, שאתה אמרת שהיא תועלת נמוכה מהתועלת הזו, אז הייתה אופטימום. הבנתי. אתה מחפש את הכי גבוה שהוא עדיין אפשרי. ברור שיהיו שתיים אפשרי, ברור שיהיו אחת אפשרי, אבל הוא לא ממקסם לך את התועלת וזה מה שאתה רוצה. בסדר מוריה גם? שזה באמת החלק הכי מעניין פה. ההבדל בין תועלת או עקומה שווה תועלת לבין קו תקציב. שמונה, עקומת האדישות, עקומה שווה תועלת, עולה משמאל לימין. עקומת אדישות, כלומר, נביט על עקומה כתומה אחת לדוגמה, היא עולה משמאל לימין. לא, יורדת. ולמה יורדת המתוקה הזו? כי אנחנו אומרים שכאשר אנו מגדילים את היקף הצריכה מ-X נעים ימינה, בהגדרה, אם הקטע הוא להישאר באותה תועלת מתמטית, אני מוכן לוותר על קצת מ-Y. כך זה עובד. זו לא עקומה של מקסום תועלת עקומת אדישות, היא אוסף הנקודות שמובילות לאותה תועלת. אז אם אתה נותן לי עוד X'ים ולא משנה את Y, התועלת תגדל ואני עובר לעקומת אדישות גבוהה יותר. אם אתה רוצה להגדיל את X ובמקביל למפות את המצבים שבהם ממצא באותה תועלת, אז בהינתן תועלות שוליות חיוביות, חייבים להקטין את Y בהתאם. זו המשמעות של השיפוע השלילי של העקומה שוות התועלת, שגידול במוצר מסוים מחייב קיטון במוצר האחר, אם רוצים למפות מתמטית, לא מבחינת קבלת החלטה ולא אופטימום, אם רוצים למפות מתמטית את אוסף הנקודות שמובילות לתועלת זהה. אז זה לגבי זה כמובן, והסברתי, זה שגוי. קודם כל זה לא עולה, זה החלק הקל, כן? אבל זה חייב לרדת, כי אחרת התועלת תגדל. תשע. תשע זה גם יפה, כן, יואב את זה. תשע אומר, שתי עקומות אדישות, אני לא כל כך אוהב את המילה, כי זה נראה כמו עקומות אדישות, שני עקומים אדישים, בסדר? לא אכפת לנו, אנחנו לא מפלים בין מגדרים, שני עקומים אדישים, עקומי תועלת הצרכן, חייבים לחתוך זה את זה, מכיוון, מה? חייבים לחתוך זה את זה? בואו נחשוב על זה לרגע, עזבו מכיוון. אני בעצם אומר לעצמי את הדבר הבא, אני רגע אציג את זה ככה וככה. אני אומר, עזבו אתכם קו התקציב, בסדר? קו התקציב הוא מבלבל, כי קו התקציב יהיה קשור להחלטה על אופטימום, ואני כרגע דן בעקומת תועלת, עקומה שוות תועלת ספציפית. אני אומר, נניח נבחר נקודה כלשהי, נקודת הלב שלי, הנקודה הזו.
בהגדרה, העקומה שוות התועלת, לפחות לפי הנחותינו, תראה פחות או יותר כך. היא תרד משמאל לימין, והיא תבטא ויתור נדרש, כאשר אני מגדיל את X, כדי להישאר באותה תועלת מבחינת Y. עכשיו, מה אנחנו טוענים ובצורה יפה, זה גם יחדד את ההסבר שנתתי קודם לכן בצורה מהירה. אם העקומה הזו, לצורך העניין, שנסמן את התועלת שלה, או את התועלת ממנה, בצורה מאוד עקמומית, כ-U1, נניח שהיא חותכת עקומת אדישות אחרת. מה זה עקומת אדישות אחרת? שמניבה תועלת אחרת, להלן U2, ולא משנה איך אני אסרטט את U2 כדי שזה יקרה, באמת שלא משנה. נניח שאני אפילו אסרטט אותה כך. בסדר? הנה, אני טוען שזה U2. ללא הגבלת כלליות. אני טוען שמקרה כזה הוא בלתי אפשרי, אם אני טוען שבהגדרה U2 שונה מ-U1. למה? נניח ללא הגבלת כלליות, אפשר לעשות את זה גם הפוך, ש-U2 הוא ממש יותר גדול מ-U1. נניח, כי אחרת זה אותו U, ואז אותה עקומה. אם הן נחתכות, אז מה בעצם אני אומר? אני אומר, תראו, התועלת הזו של U2 חייבת להיות זהה לתועלת של U1. הרי, רגע, נקודת החיתוך בהגדרה משקפת נקודה שנמצאת, קרי מובילה, גם לתועלת U2 וגם לתועלת U1. זה אומר שיש לי נקודה מסוימת שבה מתקיים U2 שווה ל-U1, וזה בלתי אפשרי. כל הנקודה בהגדרה של עקומת תועלת, זה לשמור על אותה רמת תועלת לכל אורכה של העקומה, ורמות התועלת כאן שונות בהגדרה, כי מכך יצאתי. אז לא. לא זו בלבד ששתי עקומות אדישות לא חייבות לחתוך זו את זו, הן אינן יכולות לחתוך זו את זו. הרבה מתבלבלים, קוראים שי, אבל את קו התקציב זה חותך. מה הקשר? קו התקציב בא ומבטא את מיצוי ההכנסה על עקומת אדישות נתונה, וזה פונקציה של רמת מחירים. אדישות זה משהו אחר לגמרי. עקומות אדישות חייבות להיות שונות אם יש תועלת חיובית למוצרים. אוקיי. היי, למה בעצם צריך לסרטט שלוש עקומות אדישות שונות? לא צריך. זה סתם בשביל הספורט, אני אוהב להציג כאן שלוש, כדי להראות שאיך זה, איך הצרכן בגדול עובד, כן? בצורה נאיבית. אומר, וואלה, אני לא, אני יכול להיות בעקומה הזו, אבל העקומה הזו טובה יותר, אבל רגע, העקומה הזו גם לא מיטבית, אני יכול במגדלת התקציב להגיע לעקומת אדישות אפילו גבוהה עוד יותר, כן? באופן נוסף, אם תיאורטית, כן, או מעשית לצערי, ישנו לי את מגבלת התקציב, אז היפותטית או מעשית, הצרכן יכול עכשיו לבוא ולבדוק מה הנקודה החדשה המיטבית. כלומר, בהחלט יכול להיות עקרונית שיבוא ויגידו מה יקרה אם קו התקציב של הצרכן יזוז כלפי מטה, כי אם מפטרים אותו או חלט או כל דבר אחר, אז כנראה שבלית ברירה, עכשיו הצרכן יעבור לעקומת אדישות משיקה שהיא יותר נמוכה אל החיים. אז זה רק לטובת התרשמות, וכדי לענות על השאלה, אתה ממש לא חייב לסרטט את כל המפה, אבל לפעמים זה עוזר להראות את התהליך הנלווה. אז מקווה ש... כן, יש לי הבהרה קטנה איתך, לגבי, אתה יכול להחזיר את מה שמחקת? לא. אוקיי, אז בסה. פשוט הראית שכן... בזמן שאת שואלת, כן, בבקשה. שהעקומת הדישות הרי חתכה את השנייה, זה בעצם כאילו זה מצב שלא יקרה, וזה סתם קרה לך בסרטוט, כי אתה סרטטת את זה. בדיוק, הראית מצב שבו זה על דרך השלילה כזה, האם עקומות אדישות יכולות להיראות ככה? לא, כי אם הן נראות ככה, אם הן נחתכות בנקודה מסוימת, זה אומר שבאותה נקודה התועלות זהות ושוות לכל הנקודות האחרות על שתי העקומות, אבל זה לא יכול להיות, כי מלכתחילה דיברנו על עקומות אדישות שונות כי יוצרות תועלות שונות, אז איך הן נחתכות ובכך משקפות תועלות זהות באותה נקודה שאוטומטית מקרינה על יתר הנקודות ביותן שוות תועלת. בקיצור, אין מצב, לא יקרה, כמו שהאקסיט אומרת לי. טוב, תודה. בבקשה, לידי. עכשיו, שימו לב למבקרי הפנים מביניכם, שאומרים שייקה זה מהיר מדי וכאלה, אני מנסה, חבר'ה, אני לא מרצה פה, בסדר? ברמה הטכנית של פתרון תרגיל, תזכרו, איפה האופטימום בנקודת השקה עם קו התקציב? האם עקומות אדישות נחתכות? בחיים לא. אתם מבינים? כלומר,
זה לא שאלות פתוחות של פיתוחים, כן? אני מנסה לתת את ההיגיון ולענות למי שאפשר, אבל אני גם עושה את זה בזריזות, כי יש לנו עוד הרבה הספק, אז דעו שאני ממש מנסה למקסם בחפוף לאילוצים, וזה לא שאני ממהר הביתה לחברים וכולי. אוקיי, שאלה 10. בתנאי שיווי משקל, הצרכן הרציונלי יתאים את רמת הצריכה שלו, כך ששיפוע קו התקציב יהיה גבוה משיפוע עקומת האדישות. או, זה מסתדר מעולה עם הדיון שנערך עם מרחן פררה, שאומר שייקה, צורת עקומת האדישות היא בבואה של המבנה המתמטי של פונקציית התועלת. היפותטית, יש מצב שעקומת האדישות תהיה לינארית, או משהו כזה, או פינתי. אצלנו בקורס, בחפוף להנחותיו, תועלת שולית פוחתת, לאכול קטשופ עם כפית זה לא כזה כיף, אנחנו אומרים שזה מוביל למסקנה חד משמעית שלפיה הפתרון מתקבל בנקודת ההשקה, קרי שוויון שיפועים אם תרצו, של עקומת האדישות הגבוהה ביותר הפוטנציאלית האפשרית, האם קו התקציב. ולכן להגיד ששיפוע קו התקציב יהיה גבוה יותר משיפוע עקומת האדישות זה לא נכון, צריכים השקה, צריכים שוויון שיפועים, להתראות טענה 10 או רבועה. התות הלא בעצם. טענה 11, אם הצרכן מקצה את היקף הצריכה שלו בין שני מוצרים, כך שקו התקציב משיק לעקומת האדישות, רגע ייצרו, קו התקציב משיק לעקומת האדישות. שי, זה אופטימום. יס, על פי הנחותינו, יס. שתי בידי בום בום, יס, יס. הוא בהכרח יכול לשפר, מה? מה זה החלק השני של המשפט? החלק הראשון של המשפט אומר, הצרכן הוא באופטימום. ואז אומרים, הוא יכול לשפר את מצבו? לא הוא לא, לא הוא לא. הוא באופטימום. הוא ממצא את תקציבו על בסיס הימצאות על עקומת התועלת הגבוהה ביותר האפשרית, לפי הנחות הקורס והמבנה. אתה לא יכול. הדבר היחידי שאולי יעזור לו, אגב, אם הוא יקבל העלאת שכר, שתזיז את קו התקציב וכאלה, אבל לא. כל עוד אני בסטידי סטייט, אתה לא יכול. אתה באופטימום, ביי. או, אחרי שסגרנו את הדיון הבסיסי... אתה יכול רגע לחזור על 11? בוודאי. 11 אומרת, אם הצרכן נמצא בנקודה האופטימלית, הוא יכול לשפר את מצבו. לא, אתה לא. אם אתה באופטימום, אתה לא יכול לשפר את מצבך. את יכולה להגיד לי, שייקה, אבל לא כתוב פה שהוא באופטימום. כתוב שקו התקציב משיק לעקומת האדישות. אם אתה בנקודה שבה קו התקציב משיק לאדישות, אתה כן באופטימום, אתה לא יכול לשפר. סבבה? תגידי לי כן. כן, מצוין, תודה. יפה. יפה. 12. גידול ברמת ההכנסה יוביל בהכרח... זה מה שהתחלתי להגיד קודם, לפני ששאלתי, אז אני לרגע אעשה raising rewind. הטענה הבאה לא עוסקת בפתרון המתמטי או הגרפי של בעיית הצרכן, אלא בהגדרות קצת אחרות בדבר סוגי מוצרים. אז אני עובר קצת לעולם אחר, כן? טענה 12 אומרת, גידול ברמת ההכנסה, שעל פניו הוא טוב לי, ואז הם מדברים על יוביל בהכרח לגידול בביקוש למוצר שמוגדר כנחות. וצריך להבין מה זה מוצר נחות, אבל אני אתחיל קודם מהמבנה הבסיסי, בסדר? כשאנחנו פתרנו ברמה הכמותית שאלות שמלוות פונקציה תועלת מהטיפוס שורש X, Y, ואמרנו שזה מקרה פרטי, נכון? חן פרר העד. אז אמרנו שהפתרון המתקבל באופטימום בפונקציה תועלת שהיא שורש X, שורש XY, היא X שווה I חלקי 2PX, והפתרון לצריכה אופטימלית של Y זה I חלקי 2PY. פתרון כזה של X שווה I חלקי 2PX, או בנוסף ובנפרד גם גילינו שיהיה לכם לשם השלמת התמונה, y שווה ל-i חלקי 2py, מצב כזה מייצג בהגדרה תרחיש שבמסגרתו,
העלייה ברמת ההכנסה, האינקאם המונה, תתורגם אוטומטית לגידול בחמות הנצרכת משני המוצרים. זה בעצם המקרה הקלאסי או מקרה שקל לחשוב עליו. אם אני מרוויח יותר, שי, ברור שאני אצרוך יותר. אתה בעצמך אמרת שיש תועלת שולית חיובית למוצרים. אוקיי. אבל הנקודה היא שכשאנחנו דנים, וזה בדיוק מתחבר לאופן שבו אמרתי איך אנחנו תוקפים שאלות. שאלה שהיא שאלה מתמטית, פיתוחית, עם פתרון של אופטימום מספרי, איפה בדיוק להיות. היא שאלה שבקורס שלנו, בגלל שהוא לא מתמטי, תציית בדרך כלל לשורש XY ולהגדרותיו. אבל צריך להיות ערים, ועל זה דיברתי קודם, לטובתן של שאלות תיאורטיות, שזה לא המקרה היחיד. וצריך להכיר ברמה הבסיסית, כלכלית, הבנתית, מצבים אחרים, ואחד מהם הוא המקרה של מוצר נחות. מוצר נחות בעצם אומר, בשונה ממה שקיבלנו פה, עלייה בהכנסה מתורגמת אוטומטית לעלייה בביקושים. יש מקרים שבהם הקשר בין ההכנסה לחמות המבוקשת באופטימום איננו חיובי. והמקרים האחרים הללו שאכן אינם מתאימים למבנה הקלאסי שהוצג בדבר פונקציית התועלת, הם המקרים הללו. אם המוצר מוגדר כנחות, אז המשמעות היא שכשחל גידול בהכנסה, היקף הצריכה קטן. שי, אבל פה זה לא כך. נכון, אתם צודקים. זה מקרה נורמלי, המקרה הקלאסי, הנורמלי. כשההכנסה גדלה, היקף הצריכה גדל, כשההכנסה קטנה, היקף הצריכה קטן. הפתרון הכמותי מדבר על זה בפונקציית התועלת הבסיסית שהראינו. אבל ברמה התיאורטית, העקרונית, אם באים ואומרים מוצר נחות, כלכלית, זה אומר שהפתרון מציג קשר שלילי בין הכנסה לבין צריכה. הרבה אומרים שואו, אפשר דוגמה? אין מושג. אולי זה PY חלקי I, אני לא יודע. אבל ככל שאני מגדיל את I, הכמות קטנה. זה מוצר נחות, וכמובן הרבה יותר קל להסביר את זה כלכלית, כי יש מוצרים שמה לעשות, הם ג'אנק. מחשבים מאיכות מאוד נמוכה. זה מוצר נחות. למה שאתה תקנה מחשב שנתקע לך כל הזמן, אם אתה עשיר עכשיו? למה שאתה תקנה מכונית מרעישה ורוטטת, אם אתה עשיר עכשיו? ההכנסה תגדל, אתה לא תקנה 20 קיה פיקנטו, אלא אם כן יש לך פטיש לאוטו הזה, אתה תקנה לא יודע מה, אין לי מושג איך נקראים מכוניות של עשירים, בוגטי? אם המוצר נורמלי, שזה אפשר לחשוב בצורה הכי קלה, כפי שאמרתי, וכפי שמופיע גם במקרה הקלאסי המתמטי פה, קשר חיובי בין הכנסה לבין צריכה, ומוצר ניטרלי הוא מוצר שהיקף הביקושים ממנו, הכמות המבוקשת ממנו, היא אשכרה בלתי תלויה בהיקף ההכנסה. הרבה אומרים שי, מה זאת אומרת? יכול להיות ניטרלי. לא יודע, מלח. בסדר? אני לא אתחיל עכשיו להפציץ את עצמי בנטרן רק בגלל שאני מרוויח עוד 1,000 שקלים לחודש, סליחה אני איתך. במצגת של המרצה היה בחלק של שמוצר ניטרלי, המסקנה הייתה, היה את השפעת התחלופה והיה את השפעת ההכנסה, והמסקנה הייתה שבסוף יש עלייה כאילו בצריכה של מוצר ניטרלי. לא, לא יכול שינוי אם השינוי הוא רק בהכנסה. תכף נדבר על שינויי מחיר, בסדר? אם רק ההכנסה גדלה והמוצר ניטרלי, אז יש לך אפס שינוי בהגדרה. אם המחיר משתנה, זה באמת קצת יותר מתוחכם. כי המחיר מקטין את ההכנסה הריאלית, מצד שני זה הופך את המוצר האחר ליותר זול. אנחנו נדבר גם על זה, עוד מעט יהיה את הפירוק. אם רק ההכנסה משתנה, אלה ההגדרות, אוקיי? אז גידול ברמת ההכנסה יוביל בהכרח לגידול בביקושים למוצר נחות, אז התשובה היא, לא נראה לי. נראה לי שזה להפך. נראה לי שאתה תאכל פחות פיצות קפואות, נראה לי שאתה תיסע פחות באוטובוסים, נראה לי שאתה תבצע פחות קרפול. תאכל פחות במבשוש או במבבולי. אנדרואיד עדיף אגב. לא לתבוע אותי. כן, אני יודע, אנדרואיד, ידעתי שתצלבו אותי, אז כתבתי את זה בהומור. עכשיו, זה לגבי זה. עכשיו, עדיין ברמת ההכנסה, עדיין לא שינויי מחיר שהם יותר מורכבים כמו שאתה מציין.
קיטון ברמת ההכנסה ילווה בגידול בצריכת מוצר נורמלי. לא, נו, נורמלי זה הקשר הטבעי. פחות הכנסה, פחות מוצרים. יש לנו את הטבלה מול העיניים. שינוי ברמת ההכנסה איננו משפיע על היקף הצריכה או הביקושים של מוצר ניטרלי, וזה נכון בהגדרה, מלח זו דוגמה. אז שאלות 12, 13 ו-14 הן למעשה מקבילות לטבלה הזו, וזה די קלאסי. שאלה 15 היא קצת יותר מבלבלת. היא אומרת, מוצר נורמלי הוא מוצר שהצריכה שלו היא אופיינית לבעלי הכנסות נמוכות. לפעמים כאלה אומרים, שי, לא, זה נחות. מוצר נחות אופייני להכנסות נמוכות. לא ולא. כשאנחנו מדברים על מוצר נורמלי, ניטרלי, נחות, אנחנו לא מדברים על הכנסת הבסיס של הצרכן. לא ולא. אנחנו מדברים על האימפקט של עלייה, של שינוי, של דלטה בהכנסה על הכמות המבוקשת. גם אם זה נשמע לנו אינטואיטיבית מאוד דומה, זה לא. כל צרכן הוא אחר, טעמיו שונים, וכשאנחנו מגדירים נחות נורמלי ניטרלי, אנחנו מדברים על מה יקרה לכמות כשתשנה את ההכנסה. לא מה יקרה לכמות או מה קיים בקרב הצרכן במצב הבסיס. אוקיי. וזה קשור גם לשלילת הטענה שהיא ברורה, כן? אשריה מאמין, וגם להרחבה של הילה הלוי, שהייתה סטודנטית שלי ואמרה, גם אם הייתה את אותה טענה, עם מוצר נחות לא היית אומר את זה. כי כשאתה דן באימפקט של שינויים בהכנסה, אתה לא דן בסך ההכנסה. זה נשמע דומה, זה לא אותו דבר. טענה 16 היא קצת טריקית. והיא קשורה, כמו שאתה אמרת ובצדק, להשפעות החלופה וכן הלאה. אז בואו נדבר עליהם לפני שנחזור לטענה הזו. רגע. אני קצת מדלג ברשותכם, הנה. כי זה סדר שצריך לעשות במקום לדון בכל טענה בנפרד. עד עכשיו דיברנו, זה בעמוד 76, עד עכשיו אנחנו דיברנו על מצב שבו יש שינויים בהכנסה, ובהתאם לסוג המוצר אנחנו יכולים להעריך את כיוון השינוי בכמות המבוקשת מהמוצר. כשמשתנה המחיר, ולא משתנה ההכנסה בערכה הנומינלי, המטבעי, תלוש השכר, אז אני צריך להיות מאוד עדין ולהבין שיש כאן השפעות משנה, ולומר, שלמרות שבאופן כללי, נורמלי, ניטרלי, נחות, אומר מה יקרה לכמות המבוקשת כשההכנסה תשתנה, באופן עקיף יש גם קשר לשינויי מחיר, ולמה? נתחיל מתרחיש דווקא של עליית מחירים, אפשר אחר כך לתרגם את זה לירידה, בשינויים מתחייבים. אנחנו טוענים, אם חלה עלייה במחיר מוצר מסוים, אנו טוענים שההכנסה הריאלית, ההכנסה המתואמת לרמת המחירים או למדד המחירים במדינה, ההכנסה הזו יורדת, כי אני מרוויח לכאורה אותו דבר, אבל אני יכול לקנות פחות. ריאלית, ההכנסה שלי יותר נמוכה מבחינת המשמעות הכלכלית שלה. כי הכנסה זה לא מספר בחשבון הבנק, ברמה הכלכלית, הכנסה צריכה לשקף את כוח הקנייה או הצריכה הפוטנציאלי. אז עליית מחירים, הכנסה ריאלית, יורדת. זאת אומרת שגם אם אותו מספר בדיוק רשום לנו בתלוש השכר, עליית מחירים מקטינה את ההכנסה במובן הכלכלי שלה. ההשפעה הזו, ההשפעה שמקטינה את ההכנסה ברמה בעקבות עליית מחיר מוצר, נקראת השפעת הכנסה. תמיד ולעולם, השפעת ההכנסה היא שלילית על מוצר כשהמחירים שלו עולים, והיא חיובית כשהמחירים שלו יורדים. אבל זו רק השפעה אחת. כי אם נחשוב על זה לרגע, חוץ מזה שההכנסה הריאלית ירדה, המוצר הספציפי התייקר או הוזל בהתאמה, וגם לזה יש השפעה נגדית. אתם מבינים? כלומר, יש כאן סוג של הסתכלות שאומרת, שנייה. באופן כללי רוחבי הוליסטי, כשאני מסתכל על סך המשכורת שלי,
ועכשיו יש עליית מחירים, אפילו אם היא של חלק מהמוצרים, אני חרד, כי אני יודע, וזה אמיתי לגמרי במציאות של ימינו לצערי, כי אני יודע שאני יכול לקנות פחות נקודה, מבחינתי אני יודע שצריך לקווץ את החגורה, אני מרוויח פחות, שיהיה כתוב מה שהם רוצים בתלוש, אני יודע שאני מרוויח פחות, אני פחות עשיר ברמה המוניטרית מבחינת כוח קנייה. עכשיו, וזה מלחיץ אותי, וההשפעה הזו היא שלילית, נקודה. עכשיו הנקודה היא מה קורה מבחינת השפעת תחלופה. כי מעבר לזה שסך ההכנסה ירדה, ובהרבה מקרים זה פוגע ביכולת שלי לצרוך, אפילו ברמה קונספטואלית, ברמת ביקושים, אני גם אביט על המוצרים הספציפיים שהתייקרו או הוזלו, נכון? כלומר, זה בדיוק הקטע של להבין את התחלופה וההכנסה ברמה, ברובד שהוא יותר אינטואיטיבי. רובד אחד, המוצרים או חלקם עלו, ההכנסה הריאלית שלי יותר נמוכה בראייה מצרפית. התבוננות שנייה, אוקיי, בוא נסתכל על כל מוצר בצורה מאוד נקודתית, ונראה מה קרה לא כאשר מוצרים שהם מתייקרים באופן כללי, אני רוצה לקנות מהם פחות בהשוואה למצב המוצע, כי התועלת השולית ליחידת מטבע יורדת. אז בואו נחזור לשם, נסדר את זה. אני אומר ככה, נפלח את זה. אם מוצר מסוים הוא נורמלי, אזי, כאשר מחירו עולה, אז האימפקט הספציפי הנקודתי ברמת עליית מחיר המוצר שנקראת השפעת תחלופה, התייקרות המוצר ביחס למוצרים אחרים, ההשפעה הזו היא שלילית. בנוסף, השפעת ההכנסה היא גם שלילית. למה? כי ההכנסה הריאלית יורדת, ואם ההכנסה הריאלית יורדת והמוצר הוא נורמלי, אז אמרנו שיש קשר ישיר חיובי בין השינויים בהכנסה לבין הכמות המבוקשת ממנו. אז גם במימד התחלופה וגם במימד ההכנסה בראייה הוליסטית של העלייה ביוקר המחיה באופן מצרפי, נרצה לצרוך פחות מהמוצר הזה. לעומת זאת, אם מוצר מסוים הוא נחות, יש כאן שתי השפעות. ההשפעה אחת, הכמעט מיידית אומרת, מוצר ספציפי מאוד התייקר, ובהינתן שהמוצר הספציפי מאוד מתייקר, נרצה נקודתית, כן, לצרוך פחות ממנו. זו לא השפעה מלאה, אבל זו אחת ההשפעות. אבל יש השפעה נוספת. אנחנו טוענים שהשפעת ההכנסה כאן, אם המוצר נחות היא חיובית, למה? כי אני אומר, בונה, המוצר התייקר, זה לא טוב מבחינת הרצון לקנות ממנו, אבל זה אומר שיש לי פחות כסף, כוח קנייה, ואם המוצר הוא נחות, אני קונה יותר ממנו עכשיו. בעקבות העובדה שמצד אחד המוצר התייקר וזה מרתיע אותי ממנו, ומצד שני, הכנסתי הריאלית בראי הוליסטי ירדה, ובהינתן נחיתות המוצר זה מגדיל את הביקוש אליו, יש לי כאן השפעות נגדיות, ואני לא יודע לומר מה קרה לסך הביקוש למוצר נחות בעקבות עליית מחירו. אז זה המקרה המאוד מעניין, שהוא פחות ברור לדעתי, או פחות, נקרא לזה לפחות טריוויאלי, מבחינה כלכלית. כי איך אתה אומר, שי, שנסיעות באוטובוס, אם האוטובוס מתייקר עכשיו, אז אתה תיסע יותר באוטובוס? פוטנציאלית? איך יכול להיות? כן, יכול להיות, אחי. כי עכשיו אתה יותר עני, כי עכשיו הפעמים הבודדות שבהם אתה נוסע או נאלץ לנסוע באוטובוס, משאירים לך פחות כסף למוצרים אחרים. אז לא תמיד, אבל פוטנציאלית, אתה דווקא תיסע יותר באוטובוס בלית ברירה. עכשיו, כמובן שאתם לא צריכים לזכור את כל התהליך המכני של ההתפתחות, אלא רק להבין את ההשפעות המנוגדות הקיימות במצב כזה. מוצר נחות, עליית מחירו, הופכת אותי ליותר עני, וההפיכה ליותר עני, כשלעצמה, משפיעה חיובית על הכמות המבוקשת ממנו, שנמצאת בסתירה מסוימת לאימפקט המיידי של עליית מחירו. אם מוצר מסוים הוא נייטרלי, אז זה קצת יותר קל. כי עליית המחיר, אם מוצר מתייקר, באופן מיידי ההשפעה הספציפית של זה היא שלילית, אבל אין השפעת הכנסה.
כי למרות שההכנסה הריאלית ירדה בעקבות עליית המחירים בראי הוליסטי, נייטרליות מוצר אומרת שאין השפעת הכנסה. ולכן בסך הכל, הביקוש למוצר הנייטרלי ירד. עכשיו, איך זה מתקשר למקרים שלנו? בואו נחזור רגע למעלה. איפה היינו? פיק. מוצר נורמלי, כן. ואני אפרק את זה קצת יותר, כי לדעתי הסבר כאן הוא לא 100% פיקס, אז בואו נראה. כאשר, אני מוחק את זה, כאשר חלה עלייה במחיר מוצר נורמלי, אנו נטען ש... אחת, השפעת תחלופה, עצם העובדה שהמוצר מתייקר ביחס למוצרים אחרים, היא בעלת השפעה שלילית על הכמות המבוקשת ממנו. נרשום. השפעת התחלופה היא שלילית תמיד, זה סטנדרטי. שתיים, השפעת הכנסה שלילית, ההתייקרות, מובילה לקיטון בהכנסה הריאלית המצרפית של הצרכן. הועיל ומדובר במוצר נורמלי, הקיטון בהכנסה המצרפית מתבטא בקיטון נוסף, אם תרצו, בכמות המבוקשת, כי מוצר נורמלי משמעו בין היתר שיש קשר חיובי או קשר ישר בין השינויים בהכנסה לבין הכמות המבוקשת. בהינתן ששתי ההשפעות הללו שליליות, סך ההשפעה של עליית מחיר על הכמות המבוקשת ממוצר נורמלי היא שלילית. באופן דומה, אם הייתה ירידת מחיר, אז היה עובד הפוך וההשפעה הייתה חיובית בהקשר הזה. אז הטענה האם מוצר נורמלי הוא מוצר שעלייה במחירו תוביל לירידה בכמות המבוקשת, כלומר הכמות המבוקשת תשתנה שלילית, התשובה היא נכונה. וזה נימוק יותר שלם ממה שהיה כתוב פה קודם. אבל בתשובות שהופיעו אצל המרצה זה כתוב לא נכון. אז יכול להיות שיש שם מה שצריך לתקן בזה, אבל זה נכון בצורה הזו. 17, אלא אם כן ראית משהו בהסבר, שאולי פספסתי בהעתקה או משהו, אבל בגדול זה התהליך. 17, מוצר נחות אינו מוצר אשר אינו ברמת ייצור נמוכה, ולכן משווק לעתים קרובות במחירים מוזלים לצרכנים. הנ"ל מוביל לעלייה בביקוש למוצר זה על ידי בעלי ההכנסות הנמוכות במשק. שוב, זה נכון שאני מאוד אוהב להתייחס למוצר נחות בתור מוצרים שהם דרק של הדרק, כי קל להסביר זאת כך אינטואיטיבית, אבל בסופו של יום ההגדרה של מוצרים נחותים היא הגדרה מתמטית של שינויים בכמות המבוקשת ביחס להכנסה. לא יותר מזה, גם לא פחות מזה. ובהינתן העובדה הזו, חבר'ה, אני לא יכול לבוא ולטעון לקשר הזה, בסדר? אל תגידו רמת ייצור נמוכה, תגידו מה קורה לכמות המבוקשת שההכנסה משתנה וזהו. לכן זה משפט המפתח. אל תבלבלו בין הדברים, יש כאן קשר של כמויות מול הכנסות ולא קשר של איכויות, למרות ששוב, אינטואיטיבית קל לחשוב על קשר של איכויות כמסביר לכך. אוקיי. עלייה בהכנסה של הצרכן תביא לירידה בכמות המבוקשת ממוצר נחות. זה המקרה הקל. למה? כי אין כאן שינוי מחיר עם השפעת תחלופה והשפעת הכנסה שהופכת את הדיון למורכב. לא. עלייה בהכנסה שגוררת ירידה בביקוש, זו בהגדרה, ההגדרה של מוצר נחות, וזה מצוין לי וזה פשוט לי, לפי הטבלה המרכזת שהראינו למעלה. 19, ירידה בהכנסה של הצרכן תביא לירידה בכמות המבוקשת ממוצר נורמלי. גם קשר ישר במוצר נורמלי בין הכנסה לבין כמות מבוקשת, אז שמע לי סבבה. טענה 20, מוצר א' הוא מוצר, משלים למוצר ב'. מוצר ב' הוא נורמלי, עלייה במחיר מוצר ב', ביגי ביגי ביג. מה? אז אנחנו אומרים דבר מאוד פשוט. קודם כל, מה זה משלים ומה זה תחליפי
בהקשר הזה, למרות שהשאלה כאן שואלת על משלים בלבד, אנחנו הצגנו כאן, הצגתי כאן איזושהי מעין מיני טבלה מסכנת. והיא מציגה שני מצבים. כש-X הוא מוצר משלים למוצר Y, ובכך, ladies and gents, אנו עוסקים ועוסקות כעת, אזי, גידול במחיר של X יוביל לקיטון בביקוש ל-Y. כך זה עובד. גידול ב-X, קיטון ב-Y. למשל, אם אנחנו מדברים על צ'יפס וקטשופ, כי אני שמנמני, אז תיאורטית אפשר להגיד שאם מחירי הצ'יפס עולים, יחול קיטון במחירות של קטשופ. כי מי אוכל קטשופ בלי צ'יפס? יא אנשים מוזרים שכמותכם. בסדר? ולהפך, אם חל קיטון במחיר של צ'יפס, עכשיו כולם רוצים לקנות יותר קטשופ, כי מי אוכל צ'יפס בלי קטשופ? מוזרים שכמותכם. אז זה לגבי מוצר משלים, שינוי באותו, סליחה, שינוי במחיר מוצר אחד, משפיע על המוצר האחר בכיוון הפוך, כי הם הולכים ביחד. אז אם מוצר אחד מתייקר, עקרונית, כן, ברובד הבסיס, אני רוצה פחות ממנו, ולכן אני גם ארצה פחות ממי שמשלים אותו, אם המוצרים הם תחליפיים, אז כמובן שתמונת המצב משתנה. כש-X הוא תחליפי ל-Y, אז I בהגדרה, גידול ב-X, יוביל לגידול בביקוש ל-Y. אם הפיצות מפיצריה מתייקרות, יקנו יותר פיצות קפואות, ולהפך, עוד ויש עניינים. יופי. עכשיו, איך זה קשור למקרה שלנו? האם אנחנו נמצאים במשלים או בתחליפי? אנחנו נמצאים בעולם של משלים. עכשיו, שילבו לי בפנים עוד עניין עם מוצר ב' שהוא מוצר נורמלי, אז בואו נראה. אם מוצר א' הוא מוצר משלים למוצר ב', אוקיי, מה השתנה פה? חלה עלייה במחיר של מוצר ב'. אז אם חלה עלייה במחיר של מוצר ב', X התייקר, עכשיו אני רוצה לקנות פחות ממוצר Y, ממוצר א', וואלה זה הגיוני לגמרי. עכשיו, בין היתר אגב, תבואו ותגידו שי, אבל מה אכפת לי שהוא נורמלי? אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לאובי הקורה, אבל בעיקרון בעיקרון, בואו תבינו את הקונטקסט, בגלל שמוצר ב' הוא נורמלי, אז גם השפעת התחלופה וגם השפעת ההכנסה של עליית מחירו היא שלילית. עוד פעם, מוצר ב' הוא נורמלי, מחירו מתייקר, השפעת תחלופה שלילית כי מחירו מתייקר, השפעת הכנסה שלילית כי ההכנסה ההוליסטית יורדת והוא נורמלי, והקשר הוא קשר ישר. אז בשורה התחתונה אתה תרצה לצרוך פחות מב', ואם א' משלים לו, אתה תרצה לצרוך גם פחות מא'. אז ברמה של מי שרוצה שייקה, תן לנו את הניתוח המלא, זה הקונטקסט. אבל ברובד מאוד בסיסי, וזה מה שנימקתי פה, אתה מייקר את המשלים, המשלים הנגדי, נקרא לזה כך, הביקוש אליו יורד גם. אני אוסיף כאן הערה, הערת הרחבה. רבים שואלים, שייקה, ומה פשר ההזכור שמוצר ב' נורמלי? ובכן, שימו לב, הועיל וב' נורמלי, אזי עליית מחירו מלווה בהשפעת תחלופה שלילית, כי ב' עצמו מתייקר, והשפעת הכנסה שלילית גם כן, הועיל וההכנסה הריאלית יורדת, ובהיותו מוצר נורמלי, קיים קשר ישר או חיובי בין שינוי הכנסה לרבות הכנסה ריאלית לבין כמות מבוקשת. כך שבסך הכל אין עוררין על כך שהכמות המבוקשת מבית יורדת בעקבות עליית מחירו. מן הסתם, בהיות מוצר א' מוצר משלים, גם הכמות המבוקשת ממנו מא' תרד בהתאמה. עקרונית, אם היינו באיזשהו תרחיש של מוצר ב' היה מוצר נחות והייתי בודק והשפעות התחלופה לא היו ברורות, אז לא הייתי יכול לדעת, כן? כי למרות שאני מתייחס כאן למשלים ותחליפי בקונטקסט שמספק 97% מהמקרים בקורס, עקרונית צריך להבין שבמכניקה של תחליפי ומשלים, אם אני צורך פחות ממוצר מסוים, בהגדרה אני ארצה לצרוך פחות מהמשלים לו. ואם יש סבך נסיבות שמוביל לזה שאני לא יודע מה יקרה לכמות ממוצר ב', אני גם לא יודע מה קורה לכמות מהמשלים. אבל זה המקרה הקלאסי, בדרך כלל
בשאלות כאלה אין התכנסות לטריק הזה. שאלה 21, מוצר ד' הוא מוצר תחליפי לג'. עכשיו ג' הוא ניטרלי. עלייה במחיר ג' תוביל לעלייה בכמות המבוקשת מד'. עכשיו רגע, רגע, רגע. תחזור שנייה להגדרה של תחליפיים, שייקה. עלייה במחיר של מוצר מסוים, אז התחליפי עכשיו נהנה מביקושים יותר גבוהים. נכון מאוד. אבל מה אכפת לי, שי, שהוא ניטרלי? אז עקרונית, כפי שאמרתי, ב-97% מהמקרים פשוט מסתכלים על תחליפים ומשלים לפי הטבלה הקטנה שהראינו למעלה. אבל במהות, הערת הרחבה, מה פשר הנתון ג' ניטרלי? אז בואו נחזור ונחזק. הועיל וג' ניטרלי, אזי עליית מחירו מלווה בהשפעת תחלופה שלילית, כי ג' עצמו מתייקר וזו השפעת התחלופה, והשפעת הכנסה אפס, כי למרות הירידה בהכנסה הריאלית הנובעת מעליית מחירים, בהיותו ניטרלי, ג' כאמור, אין אימפקט על הכמות המבוקשת. אז זה מופיע גם למטה בסיכומים, אבל באופן כללי, יש כאן השפעת תחלופה שלילית, השפעת הכנסה אפס, סך ההשפעה היא שלילית. וההשפעה על המוצר התחליפי היא חיובית. אתה נוסע פחות באוטובוס, אתה נוסע יותר ברכב פרטי ולהפך. אז זה מבחינת התהליך והמכניקה המלאה של איפה הוא נכנס ובאיזה רובד, הקונטקסט של ניטרלי או נורמלי בהקשר הזה, אבל גם אם הייתם מתייחסים לשאלות הללו, ואתם תראו גם עוד שאלות בהקשר הזה, regardless לנתון הזה, לפחות ב-97% מהמקרים אתם צודקים. ואני תמיד אומר 97% כי א', אני לא רואה את המבחן, ושנית כי לבוא ולהתייחס לסוגיית עצם הניטרליות של המוצר כאן כסוגיית משנה, זה הופך את השאלה לרמת מורכבות קצת יותר גבוהה, כן? זה כבר לא בייסיק. כאן יש לנו הסבר מורחב, שעליו עברנו כבר. שי, אפשר בבקשה שאלה? בבקשה. אבל אם, עקרונית אני מבינה, אבל אם לכתחילה ג' היה יותר זול מד', ואפילו אחרי שג' עלה, הוא עדיין יותר זול מד', זה לא אומר בכך שאני רוצה יותר מד'. זה נכון, אם עכשיו, לא, זאת אומרת, נגיד שווים, ואז ג' עולה יותר, אני אקנה יותר מד', אבל אם אחרי העלייה עדיין ג' יותר זול? לא, אבל את תמיד קובעת את הערך שלך לפי איזונים. אלא אם כן המוצר הנגדי הוא פח אשפה ואת לא רוצה לגעת בו בכל מקרה, מה ששולל את ההנחה של תועלת שולית חיובית בכל מקרה, תמיד כשאת מייקרת מוצר מסוים, זה אומר שהוא תורם לך פחות יחידות תועלת על כל שקל. אז פתאום, את מבינה, את מחפשת פה value for money. ה-value for money שלך הוא במונחים של יחידות תועלת. אז אם הגעת לאופטימום מסוים, בכפוף לזה שמוצר מסוים שעולה עלות מסוימת, נותן לך את ה-best value for money, עכשיו אתה תגיד, בונה, המחיר עלה. לא יכול להיות שהוא ייתן את אותו value for money. אז אני אסית, אולי לא את כל כספי כמובן, אבל לפחות חלק מכספי למוצר האחר. כי אם בעבר פיצה קפואה נראתה לי כמו גועל נפש, כשהייתה במחיר של 20 שקלים למגש, עכשיו כשהיא במחיר של 15 שקלים, אני אומר, אופה. ולהפך, בסדר? אם בעבר לא הייתי נוגע בפיצות קפואות, כשפיצריה מפיצריה הייתה עולה 60 שקלים, עכשיו כשמעלים את זה ל-90 שקלים, או ל-120 שקלים, או ל-700 שקלים, אני בכוונה קיצוני, כן? אז מתישהו אני כבר אבוא ואגיד, בוא נע, אין פה value for money, אז לפחות מדי פעם, לפחות כשאף אחד לא רואה, לפחות בלילות הקיץ הקרים, אני אקח משהו מהמקפיא. בסדר? תודה. ההסתכלות היא מאוד שולית, ה-value for money, ו... גם לא, אנחנו לא כל כך מנתחים את זה מתמטית, אבל ההתייחסות השולית הזו אגב, היא תמיד משתנה, כלומר, אין לנו פונקציה תועלת לינארית, אז זה לא שמוצר אחד תמיד יהיה יותר טוב מחברו, במונחי יחידות התועלת שהוא תורם, גם לאחר שינוי המחיר. זה תמיד איזון מאוד עדין, שנובע מתועלות שוליות פוחתות. בהינתן העובדה הזו, אם אני מייקר מוצר מסוים, אז תמיד יהיה איזשהו אימפקט בהקשר הזה. אוקיי. הסבר מורחב זה באופן כללי, אני אדביל את הכותרת הזו, הנה, בלה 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 בלה, 22. אחרי השאלות הקשות האלה,
עוד כמה שאלות לדעתי קצת יותר קלות. שיפוע עקומת הביקוש הוא שלילי, מכיוון שהוא מצביע על קשר חיובי בין מחיר המוצר לבין הכמות המבוקשת ממנו. עכשיו, קודם כל, מה זה עקומת הביקוש? עד עכשיו לא הייתה עקומת ביקוש, נכון? עד עכשיו הייתה עקומה שוות תועלת, היה אופטימום, עקומת ביקוש. אז אנחנו אומרים דבר מאוד הגיוני. אנחנו טוענים בקונטקסט הכללי של עקומת הביקוש, כי כולנו יודעים שזה יכול להשתנות בהתאם לסוג המוצר, בסדר? אבל כברירת מחדל, בהיבט הדיון בעקומת הביקוש, הקשר המבוטא מתייחס לכך שככל שהמחיר יורד, הכמות המבוקשת גדלה, ולהפך, או במילים אחרות, קיים קשר שלילי בין מחיר המוצר לבין הכמות המבוקשת ממנו. לדעתי יש לי כאן תרשים יפה, אז אני אעתיק אותו שיהיה טיפה יותר ברור לך. התרשים הזה גם מראה את עודף הצרכן, שאני לא רוצה לדבר עליו כרגע, אבל זה הכיוון הכללי. טוב, וזה לאו דווקא לינארי דרך אגב, אבל זה תמיד יורד, ככל שאני מוריד מחיר, הכמות עולה. שימו לב להגדרת הצירים פה, זה לא PX מול PY או X מול Y, זה מוצר ספציפי, מוצר מסוים, מקיים באופן כללי, כברירת מחדל, קשר שלילי בין מחיר לבין כמות מבוקשת. רגע, וזה ציינתי גם פה. 23. ככל שעולה הכמות הנצרכת ממוצר מסוים, פוחת מחיר הביקוש לאותו מוצר. עשיתי כאן איזשהו הקשר מתמטי לכך שאני לא רוצה לעבור עליו בקצב C, אני רוצה להסתפק בהסבר הרעיוני, ואפילו אינטואיטיבי למדי. זה תמיד כך ברובד מאוד בסיסי אנושי. זוכרים שדיברנו על תועלות שוליות פוחתות? מה זה בגדול אומר? כמה שנותנים לך יותר, אתה נהנה פחות. אתה מת מרעב, נותנים לך משולש פיצה אחד, זה הדבר הכי טעים בעולם. הרגע הכי כיפי בלאכול פיצה, זה שנייה לפני הביס הראשון. הביס הראשון מרגיש כמו לא רוצה להגיד מה. סור, שקנפור, מכובד. אבל נותנים לך עוד משולש פיצה, ועוד משולש פיצה, ומשולש הרביעי עדיין טעים. אבל לא באותה מידה. והמשולש השמיני הוא כבר משולש שאחריו מתחילה חרטה. אז עדיין תועלת שולית חיובית, חבר'ה. לפחות בראש שלי, תמיד יש תועלת שולית חיובית למשולשי פיצה, אבל היא הולכת וקטנה. אז אם אני מוכן לשלם על משולש הפיצה הבלאדי ראשון, 100 שקל, על השני נסכים לשלם 90, אם היה מחיר דיפרנציאלי כזה, כן? ועל המשולש השמיני אני אגיד, שמה אחי, לא בא לי. אם זה בחינם תביא, אם לא רוצה. אז, מוריה שאלה קודם וראיתי שעניתי לה, כי פספסתי אותה. אז הרעיון הוא מאוד הגיוני, וזה דווקא משהו שאני מאוד אוהב. אנחנו נסכים לשלם פחות כסף ברמה השולית על מוצרים נוספים, ככל שיש לנו יותר מהם. יופי. ואז נתתי פה דוגמה עם מספרים, אפשר לראות, בלה בלה בלה. זה פחות קריטי מהאינטואיציה פה. 24. עודף הצרכן הינו הפער שבין הסכום המרבי שמוכן הצרכן להוציא, לבין הסכום שהוא מוציא בפועל. זה לגמרי זה. זה לגמרי זה. אנחנו טוענים שבשוק של תחרות משוכללת שבו אנחנו עוסקים בקורס אשרי המאמין במציאות הריכוזית הישראלית לדבר על תחרות משוכללת, נקבע מחיר אחד ויחיד לכולם על המוצר. פיצה עולה 12 שקלים למשולש. זהו, זה המחיר לכולם. עכשיו זוכרים את הסיפור שדיברתי קודם, שאני משתוקק למשולש הראשון, אני מוכן לשלם עליו הרבה יותר מ-12, אבל המחיר שלו הוא 12. אז אם אני מוכן לשלם עליו 50 שקלים, יש לי עודף צרכן על המשולש הראשון, 50 פחות 12, ההפרש בין המחיר המרבי לבין המחיר בפועל. כמובן שככל שאני צורך יותר, עודף הצרכן התוספתי שיווצר על כל יחידה נוספת, יקטן במעט, וזה מה שאנחנו רואים גם ברמה הגרפית, פחות או יותר פה. עקומת הביקוש בגדול מראה כמה אני מוכן לשלם שולית, מירבית, על כל מוצר, והמחיר בפועל שנקבע בהצטלבות בין הביקוש וההיצע, ועליו נלמד במפגש הנוסף, מחיר קבוע, אקסוגני, מבחינתי, בתחרות משוכללת, ועודף הצרכן הוא בעצם סיכום הערכי החיצים הללו, אם תרצו, השטח הכלוא במשולש התחום
בין עקומת הביקוש לבין המחיר האקסוגני הקבוע בתחרות משוכללת. בלה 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 בלה, אוקיי. עודף הצרכן, כן, בסדר, דיברנו. עלייה במחיר השוק של המוצר איננה משפיעה על עודף הצרכן. ברור שהיא משפיעה. עודף הצרכן זה ההפרש בין כמה אני מוכן לשלם על משולש פיצה לבין כמה עולה לי. אם המחיר עולה, המחיר שאני מוכן לשלם לא יגדל בהתאמה, עודף הצרכן יקטן, או בשפה אינטואיטיבית, אני ארגיש שקיבלתי דיל פחות טוב. 28, ירידה במחיר השוק תקטין את עודף הצרכן, לא, הדיל יהיה יותר טוב, אפשר לראות את זה גרפית, תחשבו שאני לוקח את הקו הזה ומזיז אותו למטה, השטח של המשולש הכחול יגדל. יש, שינוי במחיר השוק של המוצר יתבטא בתזוזה על גבי עקומת הביקוש, נדבר על זה יותר במפגש הבא, שינוי של העקומה על העקומה, אבל בגדול זה נכון, עקומת הביקוש מתווה את הקשר בין מחיר לבין כמות מבוקשת, ולכן זה לגמרי נכון, ושינוי ברמת ההכנסה של הצרכן תזיז את כל עקומת הביקוש. זה נכון גם, ברמה המאוד מכנית מתמטית אנחנו אומרים, אם אני מציג מערכת צירים שבוחנת את הקשר בין מחיר לבין כמות מבוקשת, התנועה על העקומה יכולה לנבוע רק משינוי כמות ומחיר, אלו הצירים. כל שינוי אקסוגני אחר שישפיע על הביקושים, שאיננו שינוי מחיר, ישנה את כל העקומה, יזיז אותה במרחב הזה, ואגב זה לא רק שינוי של הכנסה, שינוי בתאמי הצרכנים למשל ופעולות אקסוגניות אחרות, יכול גם הוא להשפיע, שינוי במחירים של מוצרים אחרים, תחליפיים וכן הלאה, שלא רואים על מערכת הצירים הספציפית. זהו, אז זה לגבי הדבר הזה, פחות או יותר הספקנו, קצת בלחץ כרגיל והספקנו, ועכשיו יש לכם בוחנון קטנטן, אז בואו תבדקו, שהכל סבבה, שהכל סביר, ואם כן, אז אנחנו נברך את יוסי בהצלחה מרובה, ובסלמה. אגב, תרגול הבא, תרגול אחרון, וואו, שלנו, יש לכם עוד תרגול עם ההורים והתומים של הקורס. כן, אבל... אז אני מבקש מהמרצה להראות את השיעור של שבוע שעבר, הקודם, הוא פשוט לא עלה אותו. מה, המיקרו שבוע שעבר לא עלה? כן, לא. זה לא בתוך הפלייליסט, יעני? כאילו מעלה כל שבוע, ואז זה מראה מוקלט, אבל שם אין את ההקלטה. זה אמור להיות בפלייליסט, את אומרת שזה לא בפלייליסט. זה אמור להיות פלייליסט אחד ויחיד ואחיד, נכון? אני לא מדבר איתך על אותו דבר? כן, יש, ויש גם שהוא מעלה פשוט כל במקום קישור, אז יש גם את ההקלטה עצמה. יאמור לדקה, תני לי לראות. אנחנו פה במקרו, לא, במיקרו-אקונומיקס, מיקרו-אקונומיקס, B-I-U, מיקרו-אקונומיקס. יש לי כאן שלוש הקלטות במיקרו, בפלייליסט. לדעתי הוא הפסיק להעלות את זה בנפרד, כי זה בפלייליסט, אני אשלח לך עכשיו בצ'אט, תשמרי את זה במועדפים. אולי נשמע, בעצם לא, אני אשים את זה גם במחברת האלקטרונית. זה יהיה הכי טוב, מה שיהיה. פה. איל עליקה, איל עליקה, אינה, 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 אינה. עושים את זה בעמוד הראשון. תבדקי שעובד לך, מוריה, אם זאת הייתה מוריה. כי אם לא, אז נמצא פתרון. היא בעצם הלכה בטח, נכון? הלכה, עזבה אותי. כולם. שחפה הרוח, כולם נשא האור. ביי, תודה רבה. תודה רבה, אם עובד הפלייליסט, מוריה. תודה. תזכור את ההקלטה בינתיים, זה מביך.